שלום, אנחנו הגענו לשיא קפה בצומת בית השיטה, זה בעמק בית שאן, ואנחנו פה מטיילים באזור שנקרא עמק המעיינות. אנחנו התמקדנו היום בשיא קפה שהיא מסעדה שהיא איטלקית, שמגישה בצורה מאוד ייחודית, אין פה מלצרים. אתה ניגש השאלה שלי זה למה לקחת לי את הפסטה? כי זאת הפסטה שאנחנו... יש פה איזה ילד שמפריע להביא. אני נותן לה ציון מ-1 עד 10, אני נותן לה ציון 8. עד 8? אני נותן לאינסוף למספרים. מעולה. תאכל, בבקשה, שם יפה. אז כן. זה ערוץ שלי, אבל עכשיו זה הפך להיות ערוץ של אבא. תאכל. זה ערוץ של אבא. תאכל שהאמת לא יאכל לך את הכל. ערוץ שלי אני עושה בטלפון הזה ובמצלמה. נראה לך איזה עמדה תאורה רוצה? יש לי מצלמה. עמדה תאורה. אז ביי.